אוקיי, אז בהמשך לתרגיל מהסרטון הקודם, נשאר לנו לבדוק כמה פונקציות יש מ-B ל-A שהן על. זאת אומרת, כל הטווח צריך להיות מכוסה. לכל איבר בטווח צריך שיהיה לו מקור. בגלל שב-B יש חמישה איברים וב-A יש ארבעה, אנחנו יודעים איך הפונקציה הזאת צריכה להיראות. בגלל שאנחנו רוצים לחסות את כל A, צריכים ארבעה איברים שיהיו מכוסים, אז ארבעה איברים מתוך B חייבים ללכת כל אחד לאיבר אחר של A, והאיבר החמישי יצטרך ללכת למישהו שהוא כבר תפוס במרכאות, למישהו שכבר יש לו מקור אחד. אז המבנה של פונקציה רוצה להיות על, מ-B ל-A, המבנה שלה חייב להיות כזה שיש שני איברים ב-B שעוברים לאותו איבר, ועוד שלושה שעוברים כל אחד לאיבר אחד בלבד, ועוד שלושה איברים ב-B, ב-A, שלכל אחד יש מקור אחד בלבד. אז מה אנחנו בעצם צריכים לספור? מה האפשרויות שלנו? איפה בא ידי ביטוי הטווח של האפשרויות? בבחירה של מי שני האיברים שילכו לאותו איבר, ובבחירה של מי האיבר שיהיו לו שני מקורות. אז בואו נתחיל לספור את זה. אז אנחנו מחפשים, אנחנו שואלים, אני מזכירה, כמה פונקציות על קיימות מ-B ל-A. אז בשלב ראשון, יש אחד מתוך ארבע, יש ארבע מעל אחד, שזה כמובן ארבע אפשרויות, יש ארבע אפשרויות לבחור את האיבר של A שיהיו לו שני מקורות. כי אמרנו שהמבנה של פונקציה כזאת הוא שלאיבר אחד מ-A יש שני מקורות ולשאר יש אחד מקור אחד. אז נניח שהחלטנו של-A יש, אוקיי, קודם כל כמה, יש ארבע אפשרויות לבחור את האיבר הזה, ונניח שהחלטנו שזה-A. עכשיו יש לנו שתיים מתוך חמש אפשרויות לבחור משני האיברים שילכו ל-A. אז בבחירה הבאה יש חמש מעל שתיים אפשרויות לבחור את שני המקורות של האיבר במקרה שלנו זה A, אבל של האיבר ב-B, של האיבר ב-A, שהוא האיבר בעל שני מקורות. ברגע שהחלטנו מי האיבר שיש לו שני מקורות, ומי הם שני המקורות שלו, נניח לצורך העניין אחד ושתיים, נשאר לנו לספור את מספר האפשרויות, לשלוח את שלושת האיברים הנותרים בצורה חד-חד ערכית ועל, מ-B ל-A. במקרה שלנו זה שלוש עצרת אפשרויות. אז
אז מספר הפונקציות משלושת הנותרים ב-A לשלושת הנותרים ב-B הוא כמובן שלוש עצרת, אוסף הסידורים של שלושה איברים. אז מה התשובה הסופית? יש לנו ארבע אפשרויות לבחור מי האיבר ב-A שיהיו לו שני מקורות. בחירת האיבר מ-A שהוא בעל שני מקורות. על כל בחירה כזאת יש לנו 5 מעל 2 אפשרויות לבחור את האיבר בחירת האיבר היא בחירת שני האיברים מ-B שעוברים אליו שיעברו אליו וברגע שבחרנו מי האיבר שיש לו שני מקורות ומי שני המקורות שלו, נשאר לנו לשלוח בצורה אחת חד ערכית ועל את שלושת הנותרים מ-B אל A, שזה שלוש עצרת. סידור נקרא לזה שלושת הנותרים. סידור שלושת הנותרים.